היי, שלום לכולם, אני אבי. זה הסקרינקאסט השני בתוך, כמו שהבטחתי, סדרה של סקרינקאסטים שאני הולך להעלות לבלוג שלי. הסקרינקאסט הזה הוא קצת שונה, הוא יהיה פחות טכנולוגי, פחות ניגע בקוד, לא .NET, לא jQuery, לא Flex, לא Air, שום דבר. מה שאני הולך להראות זה איך להתקין סביבה PHP, PHP 5 ו-MySQL על סביבה ווינדאוזית. אני פה משתמש בווינדוס 7 RC2, אבל הסקרינקאסט הזה הוא נוגע לכל מי שמריץ IIS על סביבת ווינדאוז, בין אם זה IIS 5.1 על XP, IIS 7 על ויסטה, God knows למה אתם עובדים עדיין על ויסטה, ו-IIS 7 על ווינדוס 7. זה כמה צעדים מאוד מאוד פשוטים, וזה מאוד מאוד עוזר אם אתם מתעסקים ב-PHP, רוצים להתעסק ב-PHP. אמנם אני מתכנת .NET מובהק, אבל לבלוג שלי שאפשר לראות אותו כאן, בחרתי דווקא בסביבה PHP בוורדפרס, אז אתם יודעים, הרבה יותר נוח לבדוק סביבה מקומית, סביבה סטרילית, אין תשגיאות שיכולות להיות באוויר. אז בלי הקדמות נוספות, בואו וניכנס לדוגמה שלנו. הדבר הראשון שצריך לעשות הוא להוריד את הגרסה האחרונה, שזה בעצם מורידים את זה כאן, דאונלוד, לא נלאה אתכם בדאונלוד, 16 מגה ייקח איזה 2 דקות. אני כבר הורדתי את זה פה, שמתי את זה אצלי על הדסקטופ, אני מניח שאתם סומכים עליי שזה מהמקום הזה. עכשיו, למה בעצם צריך סקרינקאסט שלם על התקנה? הסיבה ש-IIS תופס את פורט 80, שבדרך כלל גם הוואמפ תופס אותו. ולכן אם תתקינו את הוואמפ עם ה-IIS ביחד, תהיה לכם התנגשות, לא זה יעבוד ולא זה יעבוד. לכן בואו נעשה סקרינקאסט קצר ופשוט נראה איך זה עובד. אז אנחנו הולכים, לוחצים פעמיים, עשינו install, מחכים 2 שניות שזה יעבוד. אוקיי, שלב הראשון next, agree to exit, agree, ונעשה שהספרייה שלנו תהיה במקרה אצלי זה F. אני אוהב שזה ספרייה שלי, WAMP Home. אתם יכולים ליצור את הקיצורי דרך, אני אוהב ליצור אחד על הדסקטופ כדי לשים אחר כך בבר שלי. אני עושה next, אוקיי, וזה מתקין. אוקיי, עכשיו אנחנו בוחרים שרת שהוא בעצם יהיה השרת SMTP שלנו. אז השם של השרת הוא localhost והאימייל זה avi@kensodev.com. אוקיי, עכשיו מה שחשוב זה לא לעשות launch WAMP server 2 now, כי ברגע שנעשה את זה הוא יעבוד על פורט 80 וה-IIS שלנו יקרוס ולא נוכל לעבוד לא עם הוואמפ ולא עם ה-IIS. אז אנחנו נוריד את הלונץ' ונראה איך אנחנו מקנפגים. אוקיי? אז א', כמו שאתם זוכרים, אנחנו התקנו את זה ב-F, WAMP Home. אוקיי? אז עכשיו כאן יש לנו בעצם ספרייה של הוואמפ שלנו. אנחנו נלך לתוך הבין, אפאצ'י 2.2.1.1, ונלך לקונף. עכשיו, בקונף יש לנו קובץ שנקרא httpd.conf. אנחנו נפתח אותו עם נוטפד. ונחפש את המילה listen. אוקיי, ואתם רואים שבעצם הוואמפ מאזין פה על פורט 80. אנחנו פשוט נעביר את זה לכל מספר אחר, 3000. אוקיי, נעשה פה save, נסגור, נריץ את וואמפ. סליחה, הרצתי שוב את הסטאפ. נריץ את וואמפ סרבר. אוקיי, ואתם רואים כאן את האייקון שהסרבר מתחיל לעבוד. בואו ניקח אותו Start All Services, שבעצם הסרבר יהיה אונליין.
זה לוקח כמה שניות בהפעלה הראשונה. אוקיי, ואנחנו רואים סרבר אונליין. נפתח את פיירפוקס. ננווט ל-localhost בפורט 3000. ויש לנו WAMP מותקן. אנחנו יכולים להריץ PHP info כדי לראות איזה גרסת PHP מותקנת לנו, איזה גרסת MySQL. כמו שאפשר לראות, האמת היא כאן, יש לנו את כל המודולים של PHP, של אפאצ'י, סליחה, בין אם זה מוד rewrite או בעצם כל מודול אחר שיש על שרת אפאצ'י שאתם מכירים. יש לנו את PHP MyAdmin כדי לנהל דאטאבייסים של PHP, והכל כבר עובד כאן על המכונה המקומית, out of the box. כל מה שהיינו צריכים לשנות זה את פורט שיעבוד על פורט 3000 ולא על פורט 80. אם אני לוחץ HTTP localhost רגיל, אני מגיע ל-IIS שלי. אז אתם רואים, HTTP localhost 3000, מגיע ל-WAMP. זה היה הסקרינקאסט השני שלי. אני מקווה שאתם נהנים. אני אשמח אם תגידו לי מה אתם אוהבים, לא אוהבים. תנו תגובות. תודה, יום נעים.